שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה, והיא, מהו הדבר החשוב ביותר כאשר אתה רוצה להחזיר את האקסיט שלך, או כאשר את רוצה להחזיר את האקס שלך, או כאשר רוצים לגרום למישהו לאהוב אותך או מה שזה לא יהיה? מה הדבר החשוב ביותר? אם בסוף צריך לבחור דבר אחד שהוא הכי חשוב, מה הכי חשוב? אם אתה רוצה להחזיר, וכמו שאמרנו זה, אם אתה רוצה להחזיר את האקס, את האקסיט, אם אתה רוצה לגרום למישהו לאהוב אותך, רוצה לשכנע מישהו לאהוב אותך, רוצה שאשתך לא תבגוד בך, לא יודע מה, אז כרגע נלביש את זה על אם אתה רוצה להחזיר את האקסיט, אבל זה נכון לגבי כל המקרים האחרים. אם אתה רוצה להחזיר את האקסיט שלך, הדבר הכי חשוב בעולם הוא שאתה תהיה רגוע. הכי חשוב בעולם, הכי חשוב שתהיה רגוע. למה? מה זה אומר להיות רגוע ולמה זה כל כך חשוב? להיות רגוע זה אומר למצוא את הדרך להרגיש טוב גם בלי הבחורה. למצוא את הדרך להרגיש פחות רע מזה שהיא לא איתך. למצוא את הדרך לרצות אותה פחות, למצוא את הדרך להוציא אותה מהראש. אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך להוציא מישהו מהראש וללמוד על זה. למצוא את הדרך להרגיש טוב בלעדיה. זה הדבר הכי חשוב אם אתה רוצה לגרום לה להיות איתך. ולמה? מהרבה סיבות, אם אתה לא רגוע, אתה תעשה כל טעות אפשרית. ככל שאתה יותר לא רגוע, אתה תעשה טעויות, אתה תתנהג בלחץ. אתה תרצה להגיד דבר אחד ואתה תגיד דבר אחר. אתה תשקר, ואז אתה תתפס, ואז אתה תשקר שקר על שקר, ואז אתה תתבלבל, ואז אתה תגיד משהו שלא התכוונת. ואתה תבלבל את המוח, ואתה תראה לה שאתה רוצה אותה כשאתה צריך לא להראות לה שאתה רוצה אותה, ואתה צריך לשדר לה שאתה רוצה אותה בלי תנאים, ואתה תשדר לה שאתה רוצה אותה עם תנאים, ואתה צריך להראות לה שאתה לא מתגעגע, אבל תראה לה שאתה כן מתגעגע, ואתה תהיה יותר מדי מניאק, שאתה צריך להיות יותר מדי נחמד, ואתה תהיה יותר מדי נחמד, שאתה צריך להיות מניאק, ואתה לא תצליח לעשות כלום. זאת אומרת, כדי שהיא תחזור אליך, אתה צריך לעשות לה טוב. אבל כדי שאתה תהיה מסוגל לעשות לו טוב, אתה צריך להירגע. אם אתה לא רגוע, יש מה לעשות, יש. אומרים לך, אתה עכשיו אומר, אני רוצה לקדוח בקיר. אומרים לך, קח מקדחה, תקדח. אבל אתה לא רגוע, אז אתה לא מצליח להחזיק את המקדחה נכון. בגלל שאתה לא רגוע, אתה לא שולט במינונים, אתה לא עושה את הדברים טוב. אז הכל מתחרבש, ולמה אתה לא רגוע? כי אתה בסטרס, כי אתה בפניקה, כי אתה לא אוהב את עצמך, כי אתה חושב שאתה לא שווה, כי אתה לחוץ, כי בלגן שלם. אתה לא רגוע, כשאתה לא רגוע, גם אם יש לך ביד את הכלי העבודה, אבל אתה לא מצליח להשתמש בהם, כי אתה לא רגוע. ולכן, אם היא תהיה איתך או לא, זה לא תלוי בי אם אתה רגוע או לא, זה תלוי אם יהיה לה טוב, אם היא תחשוב שיהיה לה טוב איתך או לא, ביחס האלטרנטיבות שלה, אבל כדי שאתה תצליח למכור לה את הרעיון שיכול להיות לה טוב איתך, אתה חייב להיות רגוע. ולכן תתחיל בלנסות להיות רגוע. איך להיות רגוע? אפשר להיכנס לאתר לכתוב איך להרגיש טוב לבד, איך לא להיות תלוי רגשית, איך להרגיש טוב בלי זוגיות, זה לגבי הנושא הזה. דבר נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב איך לדבר עם האקסיט, איך להחזיר את האקסיט, החזרת אהבה, אקסים, וכל שאר הקשקושים האחרים, ושיהיה בהצלחה.